שלום, היום אנו נדבר על אוגרים. האוגרים האלה הם ארבעת האוגרים המופלאים. אוגר אחד משחק בגלגל, הוא נהנה לו. אנחנו לא יודעים אם זה בן או בת, אבל יש שני בנים ושני בנות. הם לפעמים רבים, אבל הם מאוד חמודים. אל תתייחסו לכל היללות, בגלל שהיללות זה החתול, כי אנחנו לא רוצים שהוא יגרום לאוגרים לפחד. אז היום נדבר על האוגרים, והאוגרים הם מכרסמים קטנים, שבעצם השם שלהם נקרא על זה שהם אוגרים את המזון בלחיים שלהם, ויש להם המון מקום בשביל הלחיים שלהם. וחוץ מזה, לאוגרים נותנים אוכל מיוחד, שזה אוכל לאוגרים, אוכל יבש. מומלץ לתת פעם אחת ביום ירק כלשהו, אבל לא המון, לא יותר מפעם אחת ביום או פעמיים, בגלל שזה גורם להם לשלשול. ולאוגרים ידועה מחלה אחת בשם העכברת, שזה כאילו לא קורה אצלהם המון פעמים. האוגרים יש להם מערכת חיסונית גדולה ובריאה, ולכן לא יקרה מצב שהאוגר שלכם יחלה או משהו כזה. יש גם לאוגרים לפעמים קרחת, אבל זה קורה בגיל ההתבגרות או כשהם זקנים כבר. אז ניתן לראות שהאוגר מאוד רץ מהר, זה כנראה האוגר אילי. כן, השמות של האוגרים הם אילי, מלכה, רומן ויעל. דרך אגב, השם שלי הוא חסוי, אבל אני לא אגיד אותו. אבל ניחוש זה שם של אחד האוגרים, השם שלי. ונוציא כעת אוגר אחד לבדיקה, אוגי קישטה. אנחנו נראה לכם את האוגר. זה קצת יפי. זה האוגר. נכון, הוא מתוק. בואו נבדוק אם זה בן או בת. זה בן. אז זה כנראה אילי. כי אילי רץ מהר. נכון, הוא חמוד. בואו נחזיר אותו לכלוב. לאוגרים מומלץ לקנות גלגל כדי שהם יוכלו לשחק, ואפשר גם להוסיף אבזור כמו כלים מעץ. ושוב, תתעלמו מהיללות, פשוט הוא רוצה להפחיד את האוגרים, אז אל תקשיבו. אז חוץ מהאוכל של האוגרים, מומלץ להוסיף מקלות ודבש, שמוזר לתזונה. כן, כרגע שומעים צפצופים שלהם. כשהם עושים את הצפצופים הם רבים. בגלל זה אני אומרת למי שכרגע מצלמת, ואני חייבת להודות לה על זה שהיא מצלמת, שתפריד ביניהם, שתשים בן ובת ובן ובת. לא בת עם בת ובן ובן. כי הם יכולים לריב, רואים? שומעים? הם יכולים לריב ולנשוך אחד השני, וזה מסוכן טיפה. אבל חוץ מזה הכל בסדר, כי הם עדיין גורים, והנשיכה שלהם לא גורמת לנזק רב. אז חוץ ממקלות דבש, מומלץ גם להוסיף אבן מינרלית, שהיא היא משלימה את כל התזונה והוויטמינים והמינרלים של האוגרים. וחייב לקנות נסורת, וכדי שיהיה להם לשעשוע אפשר גם להוסיף בצינורות. כלובים אפשר גם לקנות בזול, וגם אפשר לבנות. אם אתם רוצים לבנות צינורות, אז בשביל הצינורות צריך בקבוקי פלסטיק. ובינתיים תסתכלו על הכלבה שלנו. נכון, היא חמודה גם, קוראים לה אוגי. היא לא אוכלת אוגרים, אז אנחנו אותה השארנו בחדר. לצערנו הרב החתול נאלץ
וגם, וגם, אל תהיו רעים ואל תאכלו חיות. כי חיות זה כמו אחים בדם. ואוגי היא חמודה ומקסימה. והכלב הוא לא רק החבר הכי טוב של האדם, אלא כל החיות. כל החיות הם האחיות והחברים הכי טובים של האדם, ולא כדאי לאכול אותם. כי כשמוצאים אותם בצלחת, אפילו שאנחנו לא הורגים אותם, אז הורגים למעננו. אנא, תהיו צמחונים או טבעונים. זה יעשה יותר טוב לטבע, לבריאות, וגם לחברים שלכם. תודה. קאט?